שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. התהללו בשם קודשו, התהללו בשם קודשו, ישמח לב אנשי השם, ישמח לב אנשי השם. התהללו בשם קודשו, התהללו בשם קודשו, ישמח לב אנשי השם, ישמח לב אנשי השם. Ba'ala Salam, Messiah's Shofar. It is written that each of the nations will hold a Jewish man and lead him to the Holy Land. And it was not enough that they could leave by themselves. You must understand from where the nations of the world would come by such a golden idea. Know that this is through the dissemination of the true wisdom, so they will evidently see the true God and the true law. And the dissemination of the wisdom and the masses is called a shofar. Like the shofar, whose voice travels a great distance, the echo of the wisdom will spread all over the world, so even the nations will hear and acknowledge that there is godly wisdom in Israel. Hello, Chaverim. Hello, dear World Kli. Greetings from the Toronto group, 10 number 2. We are glad to see everybody. Thank you very much for participating. We would like actually to introduce all the friends and all the 10s that are participating with us in today's lesson and gathering. So we would like to, first of all, thank you to the group of Brazil. If we can show them on the screens, will be great. Sizran, Tallinn, Saratov, Ulyanovsk, and Petah Tikva, 10 number 22. The topic of our lesson today, it will be dissemination. Thank you, Chaverim. Please continue. Friends, today's workshop question: how do we arrange ourselves towards the reforming light and dissemination? Again, how do we arrange ourselves towards the reforming light and dissemination? 5-minute preparation. איך אנחנו מכינים את עצמנו לקראת האור המקיף ולהפצה. אז קודם כל זה אחד בשני, אין הפצה אם לא דרך האור המקיף. זה הדבר היחידי שאנחנו יכולים להביא לקהל, להעביר שהוא ייחודי, שהוא פועל, שהוא משנה. כן, המאמצים שלנו גם להתחבר עכשיו, ממש בזמן הזה, מושכים מאור לכל האנושות. אז מסכים שזה קשור בזה. מאמצים שלנו לחיבור מושכים את האור, וזה קשור להפצה מאוד. דרך ההפצה אנחנו מושכים את האור מקיף. יש עניין של חסרונות שמתחברים, שמרחיבים את החיסרון שלנו ואת הנחיצות שלנו להתחבר ולמשוך מאור. אז כאילו דרישה מלמטה, אם אפשר להגיד ככה, וגם העבודה שלנו במאמצים לחיבור. המאמצים לחיבור הם באמת
יוצאים החוצה בצורות של העולם הזה, של הפצה ושל פעולות חיבור וכאילו, אבל כל מה שמניע את המשמעות זה האור מקיף. זה מחוץ לאגו שלנו ומחוץ להבנה שלנו שאנחנו כאילו יוצאים להפיץ או יוצאים לחיבור, אז אנחנו עושים בזה משהו. אנחנו בסך הכל מזמינים דרך הפעולות האלה בצורה מקסימלית את הכוח העליון. כן, כי אין לנו מה להפיץ חוץ את האור, ואת זה אפשר להשיג רק בקשר בינינו. כלומר, להכין את עצמנו לקראת האור המקיף ולהפצה, זה לעבוד על החיבור. ומה שנוצר שם, זה מה שאנחנו מפיצים בכל השכבות, החל מאחד לשני, עד האדם הכי רחוק. כן, מתוך החיבור אפשר למשוך את האור ולהרגיש את החסרונות החיצוניים, שככה אליהם אנחנו יכולים להפיץ את האור הזה, את הכוח העליון. נכון, ככה אנחנו מכינים את עצמנו, גם למאור המחזיר למוטב וגם להפצה. החיבור הוא הכלי שבאמצעותו אנחנו פועלים בשני המרכיבים האלו, ועכשיו העיקר בזמן השיעור, כשאנחנו נכנסים כעשירייה אחת, רוצים את המאור המחזיר למוטב, לייצר את ההשתוקקות המשותפת, זה בדיוק הכוח, העוצמה הפנימית שאחר כך גם תעבור בהפצה שלנו, ואולי אפילו זאת בעצמה הפצה. עד כמה שאני שמעתי, התכונה של האור זה השפעה, ושאנחנו לא רוצים להתפשט, כאילו להביא את החוכמה, להביא את האור הזה לקהל ולחברים, ובכלל לכל מה שמחוץ לי, אז השוואת צורה עם התכונה של האור, ובזה אנחנו גם כן מכינים את עצמנו לקראת האור המקיף, מביאים על עצמנו, מושכים על עצמנו, נמשכים אל האור. כשאנחנו רוצים להיות דומים לאור המשפיע, בשבילנו זה נקרא להתאמץ בחיבור. בזה אנחנו מושכים אותו, וזה מה שאנחנו באים להפיץ. ואם אנחנו באים להפיץ שאין לנו את החיבור הזה, זה מגביר את הדרישה למאור המחזיר למוטב, שיעורר בנו את החיבור הזה כדי שיהיה לנו מה להפיץ. כן, אנחנו צריכים לשים את עצמנו במצב של אחישנה. אחישנה זה אומר שאנחנו יוצרים מציאות לעצמנו שאנחנו חייבים עזרה של כוח עליון, חייבים עזרה בחיבור, חייבים עזרה בהפצה, בהסבר, אנחנו כאילו לא נותנים לזרמי החיים להוביל אותנו, אלא אנחנו שמים את עצמנו בסיטואציה בעייתית שהאגו לא מסכים איתו, ואז האגו איכשהו מתחיל לבקש, מתחיל להכיר בכוח אחר. ובתוך אותו מצב שאנחנו רוצים, כן, שיהיה איתנו האור המקיף, יש רק את המאמץ שלנו, לא יותר מזה. אין לנו באמת פעולה חוץ מהמאמץ, חוץ מהדרישה שהבורא ישלים את הפעולה שלנו. ולכן נגיד עכשיו אפילו בשיעור, אנחנו רוצים להתכונן לקראת האור המקיף, אז אנחנו רק צריכים להתאמץ, להיות דומים לו, ומהמאמץ הזה, אז הוא כבר ישלים את הפעולה. האור אמור לעשות בנו איזשהו שינוי בטבע, שינוי בכוונה של מעצמנו לכיוון החוצה, לכיוון הזולת, לכיוון הבורא חזרה, ובעצם הביטוי המעשי שזה פעולה של הפצה. נכון אמר גלעד שאנחנו לא ממש עושים הרבה כאן, אלא מתוך ההתקללות, מתוך המאמצים שלנו להתחבר, כבר התהליך מעצמו מתממש. זה בפעולת הבורא ולא פעולה שלנו. אנחנו רק יוצרים חיסרון משותף ועושים מאמצים בחיבור, זה כדי למשוך את אותו מאור.
אנחנו לא מרגישים כשמושכים את האור המחזיר למוטב. אנחנו בהסתרה, וזה טוב מאוד. אנחנו נעשה את כל מה שאומרים לנו מקובלים, למרות הכל, וזה מה שעלינו לעשות. לדרוש, לבקש שיתנו לנו רצון לבקש. וזה מאוד משמח שאנחנו הגענו עכשיו בסדנה הזו כזה מקום שבו אנחנו רוצים לבקש את המאור המחזיר למוטב מתוך החיבור שאנחנו עכשיו מתאמצים לעשות, כי אין לנו שום דבר אחר לעשות אלא אותה פנייה למאור המחזיר למוטב. אנחנו צריכים להיכנס לשיעור עם חיסרון אחד, ובאמת ניב אמר נכון, נראה שאנחנו כאילו אומרים את אותם דברים, אז כנראה שיש סיכוי שאנחנו מוכנים לשיעור. כן, זה כמו איזה מין הרגשה כזאת, ברגע אני מרגיש כאילו כולנו מכוונים על אותה מטרה, ואז אנחנו עושים זום אין, ככל שמתקרבים יותר רואים שיש עוד מה לתקן, עוד סטייה שצריך קצת יותר לתקן אותה, ואז מתקנים אותה ואז עושים עוד זום אין. כל הזמן רואים שהפער כאילו תמיד הוא מאמץ, עוד פעם עבודה מעל הדעת. אז כן, זה חשוב מאוד שכל הזמן נבקש שנהיה באותה תפילה. כן, וכל פעם מגלים בפער, מגלים פשוט את החוסר קשר שלנו. אז בהתחלה אנחנו כאילו מתקרבים, ואז כמו ששם עושים זומין, ואז רואים שאנחנו עדיין לא מחוברים לגמרי. וצריך שהאור ישלים את הפעולה, ואז דורשים, ואז מתקרבים עוד יותר, ואז עוד פעם מגלים את ההופכיות, ככה כל הזמן. כאילו, יש שני ערוצים שאנחנו פועלים בהם, אחד פנימה ואחד החוצה, ושניהם בסופו של דבר אמורים להביא אותנו להגיע לבקשה, אי אפשר לעבוד רק בפנימיות.